האזור הזה של הכריות מייצג את הריאות, לכן במקרים של שיעול, בעיקר אם לך, תעשו עיסוי בתנועות פתיחה כמו של מניפה. אפשר לסרטט רצועות כלפי מעלה, אפשר לחיצות, תלוי מה נעים ומה מתאים לילד שלכם. להיזהר ולא ללחוץ בצורה ממוקדת על הכרית והעצם מתחת לאגודל, זה אזור התגובה של הלב, להימנע מזה. מתחת לבועל נמצא אזור התגובה של הגרון. בכאבי גרון תנסו לעשות ברצועות רוחביות, לא משנה איזה כיוון, סיבובים, לחיצות קלות או לחיצה ממושכת. מתחת לזרת ולקמיצה נמצא אזור התגובה של האוזניים. אם ילדיכם מתלוננים כאבי אוזניים, תעשו בתנועות מעגליות ממש את הגזע שנמצא מתחת לכרית עצמה. אתם יכולים גם לחיצות קלות או לחיצה ממושכת. תראו איך הילד מגיב, מה נעים לו ומה מתאים לו. ברפלקסולוגיה בועל מסמלת את הראש. תחפשו את המוקד הרגיש ברצועות. כשאתם מוצאים את המוקד, תישארו שם בסיבובים, לחיצות קצרות או לחיצה עמוקה ארוכה.